סימן טוב צדיקי סעיף א', תחילת הלכות יום טוב. אומר השולחן ערוך, כל מלאכה אסורה בשבת אסורה ביום טוב, חוץ ממלאכת אוכל נפש, וחוץ מהוצאה והעברה, וכן מכשירי אוכל נפש שלא היה אפשר לעשותם מאתמול. יום טוב שווה לשבת. חוץ ממלאכת אוכל נפש שמותרת ביום טוב אף על פי שאסורה בשבת, אוי צוה ואבאורה מותרים ביום טוב אף על פי שאסורים בשבת, ומכשירי אוכל נפש שלא היה אפשר לעשות אותם מערב יום טוב. המשנה ברורה מוסיף שלא רק ביחס לאיסור דאורייתא אלא גם ביחס לאיסורי דרבנן. כל איסורי דרבנן אסורים ביום טוב כמו בשבת. אסור לומר לגוי שיעשה דבר שאסור ליהודי לעשות אותו ביום טוב כמו שאסור בשבת. חוץ ממלאכת אוכל נפש כמו שכתוב בתורה. אך אשר יהיה אוכל לכל נפש ולבדו יהיה עושה לכם. חוץ ממכשיר אוכל נפש שלא היה אפשר לעשות אותה מערב יום טוב. מה הכוונה שלא היה אפשר לעשות אותה מערב יום טוב? מסביר המשנה ברורה בסעיף קטן A, די נתקלקל ביום טוב עצמו. מערב יום טוב הם היו מתוקנים. או שלא הספיק לו השעה. זה הכל אומר המשנה ברורה דווקא במכשיר אוכל נפש. אבל אוכל נפש עצמו, אוכל נפש עצמו גם אם לא היה אפשר לעשותו, גם אם אפשר היה לעשותו מערב יום טוב, מותר לפי השולחן ערוך לעשות אותו ביום טוב עצמו. מכשיר אוכל נפש יש תנאי שלא יהיה אפשר לעשותן מערב יום טוב. רק אז מותר לעשות אותן ביום טוב עצמו. אבל אוכל נפש עצמו גם אם היה אפשר לעשותן מערב יום טוב והוא לא עשה, מותר לעשות אותן ביום טוב עצמו. בכל זאת, הביאה משנה ברורה, בדבר שדרך לעשותו בפעם אחת לימים רבים, גם לשולחנו הוא חסור. בדבר שטוב מאתמול ולא יפיג טעמו, דבר שהדרך לעשותו לימים רבים. והיה אפשר לעשות אותו מערב יום טוב ולא יפיג טעמו, גם לפי השולחנו הוא חסור. אף על פי שמדובר באוכל נפש ממש. לפי הגוי מביאה משנה ברורה על ידי שינוי מותר. על גבון עם זה כתוב כאן, מכשיר אוכל נפש שלא היה אפשר לעשותם מאתמול, מותר לעשותם ביום טוב, אבל אם היה אפשר לעשותם מאתמול, מביא המשנה ברורה בסעיף קטן ווב, אסור לעשות אותם ביום טוב עצמו כמו כל מלאכות גמורות. הרי הוא כשאר מלאכות ואסור לעשות אותם מהתורה. אומר הרמו ויש מחמירים אפילו באוכל נפש עצמו. כל שאינו מפיק טעמו כלל עם עשו מערב יום טוב. יש מחמירים שסוברים שגם בו יחל נפש עצמו. אם אפשר במידה שווה לעשות אותו מלפני יום טוב כמו ביום טוב עצמו, הוא לא יפיק טעמו אפילו במקצת, אסור לעשות אותו ביום טוב אלא צריך לעשות אותו מערב יום טוב. המשנה ברורה מוסיף ומסביר. שכאשר מדובר המלאכות כמו שחיטה, אפייה, בישול, הדברים הללו, אם יעשו אותם ערב יום טוב, יפוג טעמם של המאכלים. אז לכן עושים אותם ביום טוב עצמו. אבל סוגי מלאכות כאלו, סוגי בישולים כאלו, כמו בישול פירות. לבשל פירות אומר המשנה ברורה, עדיף לבשל אותם מערב יום טוב, הם יהיו יותר משובחים. כאלה דברים אסור לעשות אותם ביום טוב, אף על פי שמדובר באוכל נפש. כי אפשר לעשות אותם מערב יום טוב. זה מה שאומר הרמ"א. כל שאינו מפיק טעם כלל עם עשו מערב יום טוב, אסור לעשות אותם ביום טוב עצמו. המשנה ברורה מביא שאסור מדרבנן, לא מדאורייתא, מדאורייתא כל מלאכת אוכל נפש מותר גם אם היה אפשר לעשות אותם מערב יום טוב. מדרבנן, סוגי מלאכות כאלו שלא היה אפשר, שהיה אפשר לעשותן מערב יום טוב ולא יפוק טעמו, בישול פירות. יותר טוב שיעשה את זה מערב יום טוב אשר ביום טוב. אסור לעשות אותם ביום טוב. למה? גזירה, אומר המשנה ברורה, שמה הוא יעסוק כל היום במלאכות וימנע משמחת יום טוב. מסיים הרמ"א ואומר, מי הוא? אם לא עשהו מערב יום טוב ויש בו צורך יום טוב, מותר לעשותו על ידי שינוי. גם מלאכת אוכל נפש היה אפשר לעשות אותה באותה מידה מערב יום טוב והוא לא עשה. מותר לעשות אותה ביום טוב עצמו על ידי שינוי.
אומר המשנה ברורה בסעיף קטן י', ואם לא עשה אומר רבי יונתן בפני איזה אונס, מותר לעשות את המיונתן אפילו בלא שינוי. עוד מביאה המשנה ברורה בשם המוגן אברום, זה אפילו לכתחילה מותר להמתין לעשותו על ידי שינוי. מותר גם מלכס או יחיון נפש שאפשר באותה מידה לעשות אותה מערב יום טוב ולא יפוג טעמו, מותר לכתחילה להמתין ולעשות אותם ביום טוב עצמו על ידי שינוי. בספר בגדי ישע הוא חולק, הוא סבר שלא. אסור לכתחילה להמתין ולעשות את המלאכה ביום טוב על ידי שינוי. אכן, אם אין לו שעות קודם יום טוב, בוודאי יש לסמוך על זה. אם אין לו שעות לפני יום טוב, בוודאי יש לסמוך לעשות את המלאכות הללו ביום טוב עצמו, על ידי שינוי.